אחים יקרים, אתמול בעמוד היומי דיברנו על איסורים, איסורים של אהבה, את אשר חפץ השם דקו החליא וכולו. היום נראה סוג נוסף של איסורים. לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לרמוז לאדם ולומר לו, יקירי, אתה לא הולך בתלם, חזור בבקשה. והקדוש ברוך הוא שולח לו איסורים שתכליתם, אם הם מגיעים מהקדוש ברוך הוא שהוא המיטיב, ותכליתם להיטיב, שייטיב את דרכיו. אם האדם מפענח נכון את המסר שהקדוש ברוך הוא שלח לו, הרי שמטרת האיסורים הושגה, והאיסורים נעלמים באותו רגע. פותחת הגמרא ואומרת, תני תנא קמיה דרבי יוחנן, אנחנו מתחילים מדף עמוד א' בשורה האחרונה. תני תנא קמיה דרבי יוחנן, כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים וקובר את בניו, אדם שעוסק בתורה ובגמילות חסד, וכן אדם שעובר צער כל כך גדול שהוא קובר את בניו, מוחלין לו על כל עוונותיו. הוא זוכה למחילת עוונות. אמר לרבי יוחנן, בישלמה תורה וגמילות חסדים, בישלמה, זאת אומרת זה שלום, זה נוח לי. לעניין מה שאמרת שהעוסק בתורה ובגמילות חסדים, יש לכך מקור בפסוקים. דכתיב, בחסד ואמת יכופר עוון. חסד זו גמילות חסדים, כמו שאנחנו רואים בפסוק שנאמר, רודף צדקה וחסד, ימצא חיים צדקה וכבוד. אתה רואה שמצמידים את חסד לצדקה. זה גמילות חסדים, וכתוב יכופר עוון. גם תורה אני מבין, אמת זו תורה, שנאמר אמת קנה ואל תמכור. לגבי דברי תורה כתוב תקנה את דברי התורה שנקראים אמת. אז אני מבין שאדם שלומד תורה זוכה למחילת עוונות. אלא קוברת בניו מניין, מניין לך שקוברת בניו מקבל מחילת עוונות. תן אליהו סבא משום רבי שמעון בן יוחאי, הגיע שם זקן, שם למד משום רשבי, עתיה, לומדים את זה עוון עוון. יש גזרה שווה, מילה זהה בשני פסוקים שונים, אנו משווים את מה שכתוב בפסוק האחד לרעהו. עתיה, עוון עוון. כתיב אחר, פסוק שהבאנו לעניין כפרת עוונות, בחסד ואמת יכופר עוון. וכתיב אתם לגבי עונש שהבנים מתים ומשלם עוון אבות אל חיק ביניהם. אתה רואה שאדם שמגיע לו צרה כל כך גדולה שקובר את בניו, הרי הוא זוכה למחילת עוונות, כפי שכתוב בפסוק השני שמוזכרת בו המילה עוון. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, נגעים ובנים, אדם שלא עלינו יצטרע, וכן אדם שלא על אף אחד מעם ישראל קובר את בניו, אינן איסורים של אהבה. אי אפשר לקרוא לזה איסורים של אהבה לצרה הזו. לצער גדול, איסורים של אהבה זה לא. כך אומר רבי יוחנן. שואלת הגמרא, הוא נגעים לא? והתניא והרי שנינו, כל מי שיש בו אחד מארבעה מראות נגעים הללו. אנחנו נראה שיש, רשי מביא, יש ארבעה מראות נגעים, כל מיני גוונים של צבע לבן, כסיד ההיכל, כצמר לבן, כל מיני גוונים מסוימים של לבן, שאלו הם מראות נגעים. וכתוב מפורש, כל שיש בו ארבעה מראות נגעים הללו, אינן אלא מזבח כפרה, זה כפרה על כל העוונות. אז למה אתה אומר לי שזה לא איסורין של אהבה? עונה הגמרא ואומרת, מזבח כפרה, אהבו, איסורין של אהבה לא אהבו. מה הבעיה? אמנם זה מחפר על כל עוונותיו, אבל להגיע לדרגה הזו של איסורין של אהבה, זה לא. והיא בעת אמא מביאה הגמרא אפשרות נוספת לתירוץ, אלן ואלהו. יש בני ארץ ישראל שהצרת, ברגע שאדם מצטייע הוא צריך להישלח חוץ לשלוש מחנות, כיוון שיש שם דיני קדושה בערים, וצריך להישמר מתומעת הצרת, זה לא איסורים של אהבה, כי זה צער כל כך גדול. אבל לבני בבל, שסך הכל זה כאב גופני, זה לא נעים, אבל לא הרבה יותר מזה, זה איסורין של אהבה. והיא בעת אמא אפשרות נוספת, הבצינה, הבפרעסיה. אדם שיש לו נגע במקום מוצנע ומחוסה, זה באמת איסורים של אהבה. אבל אדם שיש לו נגע במקום גלוי, שזה בפרסיה מול כולם, זה לא נקרא איסורים של אהבה. אז סיימנו את הדיון על ענייני נגעים. שואלת הגמרא, ובנים לא? בנים זה לא איסורים של אהבה? היחידמי, אילי מדעה ולאו ומתו. אם תאמר לי שהיו לו בנים ונפטרו על פניו בחייו, אתה בא להגיד לי שזה לא איסורים של אהבה? ואמר רבי יוחנן, דן גר מדעה סירה אביר. רבי יוחנן היה לו מנהג, כשהוא היה מגיע לנחם אבלים, הוא היה מגיע לנחם אדם שבניו נפטרו, היה מנחם אותו רבי יוחנן בנחמה האדירה ביותר. הוא היה אומר לו, אני שותף איתך בצער ואני מבין היטב את צערך. גם אני עברתי את הצער הזה. היו לי 10 בנים שכולם מתו בחיי. ולא זו בלבד, אלא שהבן האחרון מת במיטה כל כך טרגית, שכתוב, מובא בשם רבי ניסים גאון, שהוא נפל לתוך יורה רותחת ונמס. ולא נשאר ממנו מאומה אפילו לקבור. נשאר ממנו רק עצם אחת פחות מכסעורה, פחות מגודל של גרגר סעורה שהיא לא מתמת. לקח את זה רבי יוחנן והרז את זה בציקלונו כדי שיהיה לו, הוא היה מגיע לבתי ניחום אבלים, מוציא את העצם הזו ואומר, תתחזק, אפשר לגדול מהצער, תראה איך אני עברתי וברוך השם, תראה איך אני חי, נושם, מתפתח. זה העצם של בני העשירי, אפשר להתחזק גם מהצרה הזו. והבינה הגמרא שלא ייתכן שלרבי יוחנן היה איסורים שלא של אהבה, ברור שהאיסורים שהוא עבר היו איסורים של אהבה,
ואתה רואה שהוא חיזק בכך אנשים, אז ברור שזה היה איסורים של אהבה. אז מדוע אתה אומר לי שבנים אינם איסורים של אהבה? אומרת הגמרא, אלא, עד לא אהבו לי כלל ועד אהבו לי ומתו. כשהיו לו בנים ומתו, זה באמת איסורים של אהבה, וזו הצרה של רבי יוחנן עבר. אבל אם לא היה לו בנים כלל, זה אמנם איסורים, אבל אינם נקראים איסורים של אהבה. מספרת הגמרא לגבי איסורים, שראינו שאדם שמקבל את האיסורים ולא מבעט בהם, עליו נאמר איסורים של אהבה. אבל אם האדם לא חפץ באיסורים, אז זה כבר לא איסורים של אהבה. מספרת הגמרא, רבי חייא בר אבא חלה, שהוא לא הרגיש טוב, הוא חלה. על לגבי רבי יוחנן, הגיע לבקרו, אמר לי, שאל רבי יוחנן את רבי חייא, חביבין עליך איסורים? אתה נהנה ושמח באיסורים ומקבל אותם בצורה טובה? אמר לו רבי חייא, לא הן ולא שכרן, אני מעדיף שתיקח ממני אותם ואת השכר הטמון בהם. אמר לי, אב לי ידך, תן לי יד. יאב לי ידי ואוקמי. נתן רבי יוחנן יד לרבי חייא, ובכוח תורתו וקדושתו, בלחיצת היד הזו, הוא הקים אותו על רגליו, והוא חזר לבריאותו. מספרת הגמרא על רבי יוחנן עצמו, רבי יוחנן חלש, הוא לא הרגיש טוב. על לגבי רבי חנינה, הגיע לבקרו. אמר לי, שאל רבי חנינה את רבי יוחנן, חביבין עליך איסורין, כפי הסיפור הקודם. אמר לי, לא הן ולא שכרן. אמר רבי חנינה, אב לי ידך, יאב לי ידי, הביא רבי יוחנן את ידו לרבי חנינה ואוקמי. אומרת הגמרא, אני לא מבין, בסיפור הקודם, רבי יוחנן היה הוא שהבריא את רבי חייא, אז מדוע כאן הוא היה צריך להזדקק לחסדיו של רבי חנינה? שואלת הגמרא, מה אלוקים רבי יוחנן לנפשי? אומרת הגמרא, אמרי, ידוע, אין חבוש מטיר עצמו מבית האסורים. גם אדם שיכול לפעול הרבה בעד אחרים, כשהוא שבוי בבעיה, הוא לא רואה את כל מה שמסביבו, הרבה יותר קשה לו להיחלץ מהבעיה, והוא צריך עזרה ממי שהוא אחר. ולכן רבי יוחנן, שאומנם יכל להבריא את רבי חייא, אבל כשהוא היה בתוך הצרה, הוא היה צריך את רבי חנינה שיוציא אותו מחוליו. מספרת הגמרא, רבי אליעזר חלש, גם כן לא הרגיש טוב. על לגבי רבי יוחנן, חזר, ראה רבי יוחנן דאה וקגני בבית אפל. רבי אליעזר שכב בבית אפל, לא היה שם מנורות. גל ילד דרי ונפל נאורה. רבי יוחנן היה נראה טוב, הוא היה יפה תואר, הוא היה אחד מהיחידים האחרונים יפה התואר שבירושלים לאחר חורבן בית שני. רבי יוחנן הרים את השרוול, חשף את הזרוע שלו, ובכך כל הבית העיר באור יקרות. חזה דאה וקבחי רבי אליעזר, הוא ראה שרבי אליעזר בוכה. אמר לי, שאל אותו, מהי קבחית? אם משום תורה דלא אפשט, אם אתה חושב שלא למדת מספיק תורה כמו שנדרש ממך, שנינו אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. ראינו זה לגבי קורבנות, אדם שמביא קורבן שמן, מפותם, בריא, וגם אדם שמביא קורבן קטן, כי זה הכסף שהיה לו, אבל הוא מכוון את ליבו לשמיים, אז לקדוש ברוך הוא כלל לא משנה מה גודל הקורבן ומה משקלו. אותו דבר לגבי תורה, אדם שמשקיע מעצמו בשביל הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה כמה הוא למד, זה משנה כמה זמן הוא השקיע. ואם הבכי שלך הוא משום מזוני, כי אין לך כסף, כי אתה חיית בעניות, בסדר, נחם אותו, לא כל אדם זוכה לשתי שולחנות, לא כולם זוכים גם לתורה וגם לגדולה. יש כאלה שיש להם רק תורה, יש כאלה שיש להם רק השירות, ויש כאלה שכלל וכלל לא. אין סיבה לבכות בשביל זה, אומר לו רבי יוחנן. ואם משום בנה, אם בגלל שבניך נפטרו, נחם אותו רבי יוחנן בנחמה שאנחנו כבר מכירים, דן גרמד העשירה אביר, תראה הנה העצם של בני העשירי, אפשר להתחזק. אמר לו רבי אליעזר, להישופרא דבלי בארא קבחינא. אני בוכה עליך רבי יוחנן, על היופי הזה שיש בך, שהולך להסתיים, שאתה בעצם האחרון מבני ישראל, מיקיר הכרת שופריה דירושלים, מיקירי העיר ירושלים, שעדיין יפי תואר כל כך מזמן חורבן הבית. וכשתיפטר גם זה יסתיים, על כך אני בוכה. אמר לו רבי יוחנן, על דה ודאי קבחית, על זה אתה צודק שאתה בוכה, ובח ותרווי, ובאמת שניהם בחו יחד על האובדן הזה של השארית האחרונה מבניין בית המקדש. עד האחי ואחי, אמר לי, שאל רבי יוחנן, חביבין עליך איסורין? אמר לו רבי אליעזר, לא אין ולא שכרן. אמר לי, אב לי ידך, יאב לי ידי ואוקמי. רבי יוחנן עברי, גרם לרבי אליעזר לחזור לבריאותו. מספרת הגמרא, רב אונה תקיפו לארבע מעדן דחמרי. 400 חביות יין החמיצו, ההפסד הכספי גם כמובן גדול. על לגבי רבי יהודה, אחרו עד רב סלה חסידה, רבי יהודה שהיה אח של רב סלה החסיד, ורבנן יחד עם התלמידים. ואמרי לה שזה לא היה רב יהודה, אלא רב עדה בר אבא ורבנן. אמרו לי, לעין מר במילי, הקדוש ברוך הוא שלח לך צרה, שלח לך רמז מהשמיים, תפענח, מה קורה פה? תפשפש במעשיך. אמר לו, מחשידנה בעיניך, אני נחשד בעיניכם שיש לי עבירות? אמרו לו, פשוט מאוד, ומי חשיד קודשא בריחו דאבי דינא בלא דינא? האם הקדוש ברוך הוא חשוד שהוא סתם עשה לך את זה בלי סיבה? אמר לו, אין בעיה, אי כמאן דשמיע עליי מילתא לימא. אם יש מישהו שיודע עליי דבר מסוים שאני נוהג לא כהוגן, אדרבה ואדרבה, תאמרו ואתקן את מעשיי. אמרו לו, נאמר לך את האמת. אך השמיע לן, גונבה לאוזנינו השמועה, דלא יאיב מר שבישה להריסי. יש לך הריס בשדה,
העריף מקבל לפי אחוזים בשדה, אבל מהענפים, מהזמורות אתה לא נותן לו. יכול להיות שבפירות אתה נותן לו מצוין, אבל בענפים אתה לא נותן לו. זה מה ששמענו עליך. אמר להו, ענה להם מיד, מקשה וקלימידי מיני, הקגני בלי כולי. בפירות שהוא אמור לקבל אחוזים, הוא לוקח הכל לעצמו, אז אתם מדברים שאני עוד אתן לו מהענפים? ברור שאני לא נותן לו, הוא גונב ממני את כל התוצרת של השדה. אמרו לי, היינו דאמריין שבתר גן וגנוב וטעם הטעים. אמנם אתה גונב מן הגנב, אתה פטור, אין בעיה לעשות ככה, אבל עדיין טעם גניבה יש בזה, ואולי זו באמת הבעיה שלכן הקדוש ברוך הוא שלח לך את האיתות הזה. אמר לו, קביל נעלה ידי יבנה לי, אני מקבל על עצמי שמהיום ועלה אני אחלוק עמו גם בענפים. ומיד באמת, ברגע שהוא קלט את האיתות משמיים, הקדוש ברוך הוא השיב לו כגמולו הטוב. היכא דאמרי, עד הרחלה ואב החמרי, חומץ נהפך ליין, ובאמת חזר לקדמותו, והרוויח חזרה את כל מה שהוא הפסיד, והיכא דאמרי, אי כרחלה ויזדבן בדמי דחמרה. החומץ התייקר ונמכר בדמי היין, וממילא הוא לא הפסיד כלום. תניא, אבא בנימין אומר, אנו חוזרים לענייני תפילה וקריאת שמע. תניא, אבא בנימין אומר, על שני דברים הייתי מצטער כל ימי, שני דברים שהייתי משתדל לקיים כל ימי. אחד, על תפילתי שתהיה לפני מיטתי, כבר נראה מה פירוש. שתיים, ועל מיטתי שתהיה נתונה בין צפון לדרום, בכיוונים בין צפון לדרום. ומסבירה הגמרא, על תפילתי שתהיה לפני מיטתי, מהי לפני מיטתי? אילי מה לפני מיטתי ממש. זאת אומרת שאני אעמוד בתפילה ממש ליד מיטתי, והתפלל לכיוון המיטה, לא ייתכן. ואמר רב יהודה אמרה, ואיתי מה, אם תרצה תאמר שזה הרבי יהושע בן לוי. מניין למתפלל שלא יהיה דבר חוצץ בינו לבין הקיר, שנאמר, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל. אז אין שום חשיבות מיוחדת בכך שאתה עומד ומתפלל לפני המיטה. החשיבות הגדולה היא שאתה עומד ומתפלל לפני הקיר. אתה יכול יותר להתרכז, אנשים לא עוברים שם ומפריעים לך. אלא, אומרת הגמרא, לא תימא לפני מיטתי, אלא אימא סמוך למיטתי. הוא הקפיד שברגע שהוא קם מהמיטה הוא ילך להתפלל. הוא לא יתעסק לא במסחר, לא במאכל ומשקה, ואפילו לא בדברי תורה. מיד שהוא קם, הוא הלך להתפלל. ודבר שני, ועל מיטתי שתהיה נתונה בין צפון לדרום, דאמר רבחמה בחנינא אמר רבי יצחק, כל הנותן מיטתו בין צפון לדרום, אבין ליבנים זכרים. אדם שנוהג לשים את המיטה שלו צפון ודרום, כיוון שהשכינה, כותב רש"י, נמצאת במזרח או במערב, לא דרך ארץ, שהמיטה שעליה הוא ישן, תהיה בצדדים האלו. ולכן אדם ששם את מיטתו בין צפון לדרום, זוכה לבנים זכרים. והגמרא פסוק שנאמר, וצפונך, תמלא בטנם, יסבעו בנים. אדם שנוהג לשים את זה בצפון, הוא יזכה לבנים זכרים. נחמן בר יצחק אמר, אף אין אשתו מפלת נפלים. הוא זוכה לכך שאשתו תמלא את ימי הריונה ולא תפיל נפלים, שנאמר, כתיב אחר וצפונך תמלא בטנם, וכתיב אתם וימלאו ימי הללדת והנה יתומים בבטנה. אז עומדים תמלא וימלאו, שאדם שבאמת שם את מיטתו בצד צפון ודרום, זוכה לכך שאשתו תמלא ימיה, וכפי שכתוב אצל רבקה, שבאמת הם נולדו במלות ימי העיבור. בהצלחה רבה.